מסכת כתובות דף למד ח', אנחנו מתחילים עם סייעתא דשמיא בדף למד ח' עמוד ב', שש שורות מלמטה. אומרת הגמרא, אמר אביי, בא עליה ומתה, פטור. אם בן אדם בא על נערה מורסה, ואז כמובן במקרה כזה שהוא בא עליה ומתה, והאב לא הספיק להעמיד אותו לבית דין עד שמתה, אז במקרה כזה אומרת הגמרא, פטור, שנאמר ונתן להביא הנערה ולא להביא מתה. נאמר ונתן להביא הנערה ולא להביא מתה. אומרת הגמרא, מילתא דפשיטא ליה לאביי, מבאי ליה לרבה. זאת אומרת, מה שפשוט לו לאביי, רבה מסתפק בדבר. ואנחנו נראה שהפשט דברי רבה, הוא לא מסתפק בדבר, אלא כמו שאנחנו ביארנו את זה, עלי בדשיטת מי זה רבה ששמע, נראה את זה לכמן. אומרת הגמרא, מילתא דפשיטא ליה לאביי, מבאי ליה לרבה. דבאי רבה, יש בגר בקבר או אין בגר בקבר? הכוונה היא כזאת, האם יש דבר כזה לקרות התבגרות בקבר, הכוונה היא כזאת. האישה הזאת לא הספיקה לעמוד בדין עד שהיא בגרה. ואז מילא נראה לכמן במשנה, שאם היא בגרה, אז הכסף הולך אליה. מה קורה אם היא מתה, ואז היא התבגרה בקבר. זאת אומרת, אם מתה שהייתה ב-12 ורבע, ועכשיו הוא רוצה לשלם את ה... הוא רוצה ל... עכשיו נגמר הדין, ועכשיו הוא צריך לשלם את זה, למי הוא צריך לשלם את זה? האם היא בוגרת וזה מגיע אליה, או לא? אומרת הגמרא, יש בר בקבר בדבנאו, או דין מה אין בר בקבר דאביהו, האם אנחנו אומרים שיש בגר בקבר? ואז ממילא זה שייך לה, ואז מי מקבל את זה? לא אבא שלה, אלא הבן שלה יורש את זה. או שנגיד אין בגר בקבר, ואביה מקבל את זה. אגב, לפי הבעיה הזה, פשוט לא שאחרי מיטה אפשר לגבות. פשוט לא. זאת אומרת, זה לא מסתפק לרבה, אלא זה ברור לו לרבה לפי הפשט הזה. אומרת הגמרא, שאלת הגמרא מיד, ומי מאבא? וכי היא יכולה להיות מעוברת, זאת שנאנסה, היא יכולה להתעבר ולהביא ילדים? ואתני רבי ביקבי דרב נחמן, שלוש נשים משבשות במוח ואלוהן. רבי בישם נחמן אומר ככה, שלוש נשים משבשות במוח ואלוהן, קטנה, מעוברת ומניקה. והגמרא מסבירה, קטנה שמה תתעבר ותמות. זאת אומרת, ומשמע מכאן, ולא כמו שלמדו ביבמות, שמה תתעבר, הכוונה היא שמה תתעבר, ואז אם תתעבר, ודאי שהיא תמות. אומרת, המעוברת שמה תעשה עוברה סנדל, הכוונה היא שאם היא מעוברת והיא תתעבר עוד הפעם, אז העובר השני יעלול למעך. מניקה שמה תגמול את בינה. הכוונה היא כזאת, היא ברגע שמניקה נכנסת להיריון, אז החלב שלה נעכר, ואז היא תפסיק להעניק את הבן שלה, ואז בזמנם לא היה מטרנות, אז היא האמת. ואיזו היא קטנה? מה זה קטנה? מבת 11 שנה ויום אחד, או 12 שנה ויום אחד. הכוונה, מבת 11 עד 12, זה נקרא קטנה ש... אם היא תתעבר, היא ודאי תמות. פחות מכן, ביתר מכן, משמשת כדרכה והולכת. דבר רב מאיר, הכוונה היא כזאת. אם היא פחות מ-11, היא לא תתעבר ודאי. ואם היא יותר מ-12, היא יכולה גם כן להתעבר, ולכן, אז היא יכולה, היא לא צריכה לשמש במוח. מוח זה הכוונה, אמצעי מניע, שהיו שמים שם צמר גפן. חמים אומרים אחד זה ואחד זה, משמשת כדרכה והולכת, ומן השמיים מרחמו. שנאמר, משום שנאמר, ומשומר פתאים מהשם. זאת אומרת, אומר חכמים, דרך העולם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ההנהגה הזאת, שמר פתאים השם, שמש כדרכה ומשמה מרחמו. עכשיו, מה אתה רואה לי מכאן? אתה רואה לי מכאן שעד 12 היא בכלל לא יכולה לשאול הילדים? שנייה, שנייה, שנייה. אני בדרך הבנן ודאי. הרי משם אנחנו שלא תמות, אבל ודאי, אנחנו מדברים כאן לפי הגמרא כאן, לפי הצד, שאם היא תתעבר, היא ודאי תמות עד גיל 12. הרי בדיוק כולם, החמים לא חולקים על רבי הרבה נקודה הזאת. חולקים עליו, מה אנחנו שומר פתאים השם. בחיתם את דיאברה כשהיא נערה והולידה כשהיא נערה, אומרת הגמרא, זאת אומרת, אם תרצה להגיד לי, אתה יודע מה? נכון, בתור קטנה היא לא יכולה להתעבר. אבל כשהיא הייתה נערה, סתם ככה, בתור קטנה היא מקבלת כנס, זאת אומרת, בתור קטנה היא לא יכולה להתעבר. אבל בתור נערה היא התעברה כשהיא הייתה נערה, ומתה כשהיא הייתה נערה, והיא התעברה וילדה באמצע הדרך, אומרת הגמרא, באותה תקופה. ושיטה ירחם מי כילדה, ואמר שמואל, אין בין נערות לבגרות אלה 6 חודשים. אין אישה שיכולה להיכנס להיריון ותוך 6 חודשים ללדת את הילד. והרי בין נערה לבוגרת, רק 6 חודשים. אז אי אפשר להגיד שהיא מתה כשהיא נערה, והיה לה ילד, וכשהיא נערה, וגם כן, חוץ מזה, וגם חוץ מזה, אחרי שהיא מתה, היא התבגרה, ואז הם רוצים לתבוע מן את הכסף. חיתה, מה בציר הוא דליקה, התפעיקה, אולי מה ששמואל אמר, אין בין נערה לבוגרת אלה 6 חודשים, הכוונה 6 חודשים פלוס. אומרת הגמרא, האלה כאמר, כשאני אומר אלה, זה הכוונה רק זה. אלה אומרת הגמרא, אחי כמי בעלה, זה השאלה. יש בגר בקבר ופקעב, האם אנחנו אומרים ככה? האם אנחנו, אם היא הייתה נערה, ואז מלא נגמר הדין. לא נגמר הדין. יש בגר כשהיא הייתה בקבר. ונראה לכמן אם זה נגמר הדין או לא.
אומרת הגמרא ככה, אז מה מדובר כאן? מדובר כאן שיש בגר, שהיא מתה. ועכשיו היא אחרי זה התבגר בקבר, ואם התבגר בקבר, אז למי הכסף הולך? הולך אליה. אז אם כן, לא הולך להביא. היא מתה, ולכן להביא, זה לא יכול ללכת. עוד דילמה, או שנגיד, אין בגר בקבר, ולא פקעב. ולא פקעב. או שנגיד, אין בגר בקבר, ואם אין בגר בקבר, אם היא מתה כשהיא נערה, היא נשארת נערה. ואם היא נשארת נערה, אז האבא מקבל את זה. לפי הגרסה הזאת של רבה, ודאי שלאחר מיטה הוא חייב לשלם לאבא. כל השאלה אם היא מתבגרת. אבל מה זה מספקל לרבה? מה רבה רבה שהיא באה אליה אחר? מה רבה רבה שהיא הסתפק את הספק של רבה בצורה אחרת? מיטה עושה בגרות או אין עושה בגרות? או הכוונה היא כזאת, האם נחשב שזה מיטה? ואם זה נקרא עושה בגרות ולכן הוא לא יצטרך לשלם לה? או שמיטה לא עשה בגרות ואז הוא כן יצטרך לשלם לה? ואם כן אתה מסופק, אם אחר מיטה אפשר לתבוע, אפשר לקבל, הוא צריך לשלם או לא צריך לשלם את זה. אומרת הגמרא, זה תיקו. באה מן הרבה מהבית, באה עליה ונתרסה, מהו? אומרת הגמרא ככה, מה קורה אם בן אדם אנס בחור, בן אדם אנס נערה בתולה שלא הייתה לאיש, ואז הוא התרסה, מה יהיה הדין? שואלת הגמרא, מי כתיב ונתן להביא הנערה שלא הורסה? אומרת הגמרא, מה בכי כתוב ונתן להביא הנערה שלא הורסה? נתן להביא הנערה, מכפת לי מתרסה אחרי זה. שואלת הגמרא, אבל לטעמך, הדתניה באה עליה וניסית לעצמה, מי כתיב ונתן להביא הנערה שלא נשואה? הרי כתוב, אם באה עליה ואז היא ניסית, אז היא לוקחת את זה לעצמה, ואבא שלו לא מקבל את זה. סליחה, גם לא כתוב בתורה ונתן להביא הנערה שלא נשואה. אומרת הגמרא, אחי אשתא, יש קשר בין זה לזה? התמוילו בגרה מוציאה מרשות אב ונישואים מוציאים מרשות אב. מה בגרות בעליה ובגרה לעצמה, אף נישואים בעליה וניסית לעצמה. הכוונה היא כזאת, כמו לגבי בוגרת ונשואה. אז נשואה, בוגרת היא נהייתה ברשות עצמה, וגם נשואה נהייתה ברשות עצמה. במקרה כזה, אז אנחנו אומרים, שאז הכסף מגיע אליה. אומרת הגמרא, אלא אירוסין מיקה מפקה מרשותי דאב לגמרי, אומרת הגמרא, הרי אירוסין לא מוציא, לא מפקיע אותה מידיים של האבא לגמרי. התנה נערה המורסה ויובלה, מפירים נדרה. הרי כתוב בפירוש שנערה המורסה, אביה ובעלה, מפירים נדרה. זאת אומרת שגם נערה, כשהיא מורסת, לאבא שלה עדיין יש לו חלק בה. והוא לא יכול להפר עד שיפירו שתיהם. אומרת המשנה, המפתה נותן שלושה דברים והאונס ארבעה. המפתה נותן שלושה דברים והאונס ארבעה. אגב, אנחנו נראה ש... פשט רשי, כאן ובעוד שתי מקומות, רשי סובר שהיא לא מקבלת לא שבט ולא, זאת אומרת, לא שבט ולא ריפוי. לא ריפוי ולא שבט, אני חושב. המפתה נותן שלושה דברים והאונס ארבעה דברים. המפתה נותן בושת ופגם וכנס. בן אדם שהוא פיתה אותה, הרי בעצם היא הסכימה שהוא ייבהל לה, נכון? אז הוא נותן ככה, נותן לה בושת ופגם, הרי היא עכשיו מתביישת שהיא בתולה, פגם ופגם בה, נראה לכמל מה זה פגם, וכנס, הוא נותן לה כנס, 50 שקל שכתוב בתורה, 50 שקל כסף שכתוב בתורה. מוסיף עליו אונס מוסיף עליו שנותן גם כן את הצער. אונס נותן גם כן את הצער. ועוד דבר אחד, הגמרא תסביר למה. מה בין אונס למפתה? אז דבר ראשון, האונס נותן את הצער והמפתה לא נותן את הצער, כמו שלמדנו מקודם. דבר שני, האונס נותן מיד והמפתה לכשיוציא. דהיינו, האונס הוא נותן מיידית, אפילו לפני שהוא נוסע איתה, והמפתה לכשיוציא. לכשיוציא הכוונה לא כשהוא יגרש אותה, נראה לכמן בגמרא, הכוונה היא כשהוא לא ירצה לשאת אותה לאישה, אז הוא נותן לה כנס. אבל אם הוא רוצה לשאת אותה לאישה, הוא לא נותן לה כנס. האונס שותה בעציצו, הכוונה, אונס, עציץ, זה הכוונה, זה המקום, זה הכלי הזה שמטילים מרגליים. זאת אומרת, אפילו אם היא בחורה מעושה, הוא חייב להתחתן איתה בלי בעל כוחו. והמפתה, אם רצה להוציא, מוציא. הכוונה, אם המפתה, אם הוא רוצה, הוא יכול לא לקדש אותה, ויכול גם כן לא, אם הוא רוצה לקדש אותה, יכול גם כן לגרש אותה. מה שאין כן לגבי האונס, הוא תמיד צריך לחזור, זאת אומרת, גם אם הוא גרש אותה, הוא תמיד מחזרים אותה אליו. קצת שותה בעציצו, אפילו היא חיגרת, אפילו היא סומה, אפילו היא מכת שכין, זאת אומרת, הוא בא, אנס בחורה שחיגרת סומה, משוגעת, לא נורמלית, וזה, חשב יחגוג. אומר לה, אז גברת, זאת אשתך עכשיו לכל החיים. היא קיבלה פרס עכשיו, בונוס. נמצא בה דבר ערווה או שאינה ראויה לבוא בישראל. הכוונה, מה קורה אם מסתבר שהיא בגדה בו אחרי הנישואין? היא זינתה לפניו. או שהיא ממזרת מצד עצמה. אינו רשאי לקיים מה שנאמר, ולא תהיה לאישה, אישה ראויה. ולכן, אז כמה שאונס חייב לשאת אותה, אבל אם יש כאן איסור, אז הוא לא יכול לשאת אותה. ולכמה לגמרא תשאל, סליחה, הרי יש מצוות עשה לשאת אותה, ויש מצוות לא תעשה של ממזרת, הרי עשה דוחה לא תעשה.
שואלת גמרא, צער דמאי, איזה צער מדובר כאן? אמר רבו עד השמוע על צער שחפתה על גבי קרקע. בן אדם שאונס, מה הוא עושה? לוקח אותה, זורק אותה על גבי קרקע. על הצער הזה הוא צריך לשלם. שואלת גמרא, מה תכוון לרב זירא, אלא מעתה חפתה על גבי שירה מחינם מיתה פטור? אז אם הוא הלך, אתה רוצה להגיד לי, האונס, מה שעשה, השכיב אותה על גבי מיתה, מה, גם הוא יהיה פטור? תחיתה, מה חינם מיתה רוצה להגיד לי, גנס ופטור? ועתני רבי שמעון בן יהודה, משום רבי שמעון, אונס אינו משלם את הצער, והוא מסביר שם למה לא משלם את הצער, מפני שסופה להצטער תחת בעלה. מה, בעלה יזרוק אותה על גבי קרקע? ודאי שלא. אלא ודאי שיש כאן צער אחר שאנחנו לא יודעים מה זה, שעל זה האונס משלם, האונס משלם, והפיתוי לא משלם. אמרו לו, אינו דומה ניבלת באונס, ניבלת ברצון. אמרו לו, תקשיב, ניבלת באונס הרבה יותר מצטערת, מאשר ניבלת ברצון. אומרת הגמרא, אז זה מה שסליחה, זה מה שאמרו לרבי שמעון בן יהודה שאמר משום רבי שמעון שיש הבדל בין איוולת לא נתת רצון. משמע מכאן שלא מדובר שחפתה על גבי קרקע. אלא אמר רב נחמן, מה זה נקרא איזה צער? יש כאן אמר רב נחמן אמר רבה ברבו הצער של פיסוק רגליים. וכן הוא אומר, ותפסקי את רגלייך לכל עובר. מסביר הזה הריטב"א שכתוב ביחזקאל שעם ישראל, אפילו שהיו מצטערים, המשיכו הלאה לעבוד עבודה זרה. זה כמו שבן אדם שהוא נהיה נרקומן, שהוא לא נהנה מהסם, הוא מצטער מזה כל הזמן שהוא נרקומן, אבל הוא חייב את זה, אותו דבר גם כן כאן. היא הייתה מצטערת ובכל אופן הייתה עובד עבודה זרה, עם ישראל. אומרת הגמרא, זה צער של פיסוק רגליים, יחד מפותה נמי, אז אם כן גם מפותה גם כן יש צער של פיסוק רגליים. אמר בן נחמן אמר רבא ברבו, המשל דמפותה למה הדבר דומה? לאדם שאמר לחברו, קרא שיראים שלי ויפתם. אומר לו, לגבי אונס, מה הוא צייר אותה? מה אתה רוצה? עשית את זה בעל כוחה. אבל לגבי מפתה, היא הסכימה. אם היא הסכימה, אז לפחות את הצער, היא לא מקבלת. זה כמו שהבן אדם אומר, קרא לי את הבגד שלי ותיפטר. אומרת הגמרא, שלי? דאבו עלינו. איזה מין דבר כזה? בסדר. אם אני הייתי אומר לך, קרא לי את הבגד שלי ותיפטר, זה בסדר. אבל אם הבחורה אומרת, תבוא עליי ותיפטר, מה זה? זה, זה, זה הצער של אבא שלה, כי הרי אבא שלה מקבל את זה. אלא אומרת הגמרא, אמר רב נחמן אמר רבה ברבו, הפיקחות שבהם אומר מפותה אין לה צער. פיקחות שבהם, כן, נשים פיקחות, נשים שהן מסתכלות על הפיקח, זה הכוונה היא, הן מסתכלות קדימה, אז אין לה צער. נכון שיש צער שפיסות רגליים, אבל מרוב שהם יודעים את ההנאה של הבעילה, אז הם כאילו זה הצער יורדת למטה. שואלת הגמרא, וככה זה נדעת לה, נכון שיש כאן צער. אמר רבה היא אמרה לי אם, הבא היא הרי הרי מאומץ, ואם הייתה אישה שהייתה אומנת אותו. כמה יחמים מעל רשע דקרחה. הרי לוקח מים חמים, שים את זה על ראש קרח, זה פוגע בו המים, אבל החמימות של המים נותנת לו הנאה, זה פוגם בבצר. רבא אמר, אמרה לי, בת רב חיס דדיינו, זאת הייתה אשתו, כי ריבדה דקוסליטה. הכוונה, יש אנשים בזמנם שיש להם לחץ דם גבוה, בזמנם שהיה יותר מידי דם, אז הם היו מוציאים את הדם על ידי הכזה. נכון, הקיצה של הכזה, אבל ההנאה שמגיע אחר כך שהבן אדם נרגע, זה הרבה יותר טוב. הפאפה אמר, אמרה לי, בת אבא סורה, זאת הייתה אשתו גם כן, כי נעמה הקושה בחינכי. הכוונה היא, שתלקח את הקשר שלכם, שם את זה על החניכיים. אז יש לך כאב ככה בין השיניים לפעמים, אבל מה? אבל אתה נהנה מהלחם. אומר, זה הצער שיש לה. אז עוד הפעם אנחנו חוזרים בחזרה. נכון שבעצם יש לזה איזשהו צער, יש צער של פיסוק רגליים. אז אם הוא אנוסה, אז ודאי שהצער נשאר, כי אין לה טענה של האונס. אבל ברגע שהיא מפותה, אין כבר צער. זה לא, הצער זה לא משמעותי. אומרת המשנה, האונס נותן מיד המפתה לכשיוציא. שואלת הגמרא לכשיוציא, אשתו היא? מה, וכי נקשבת אשתו? למה אתה אומר כשיוציא? היא אף פעם לא התחתנה איתו. אמר רבי, אמא לך שלא יקנוס. הכוונה היא, כשלהוציא, הכוונה היא שלא ירצה לקדש אותם. תנן, המאה הכי ראינו ברייתא שאומרת, אף הפה שאמרו המפתה נותן, המפתה נותן כשלא יכנוס. זאת אומרת, אם כבר אתה רואה לי מכאן שהמפתה נותן כשלא יקנוס, בושת גם נותן לה מיד. אז כבר אתה רואה לי מכאן, לכשלא יקנוס ולא שיוציא. ואחד האונס ואחד המפתה, בין היא בין אבי יכולים לעכב. הכוונה היא כזאת, לגבי אונס ומפתה, גם אבא שלה יכול למנוע ממנו לשאת אותה לאישה, גם אפילו אונס, וגם היא גם כן יכולה למנוע שיסעו אותה לאישה, היא רוצה, לא רוצה להתחתן איתה. אומרת הגמרא, בסדר, בשלמי מפתה כתיבים מהם מן מן אביה, אין לי אלא אביה עצמו ביניים, תבוא לומר, ימען מכל מקום. לגבי מפתה כתוב, אם אין, ימען. ימען זה אביה, ימען מכל מקום, גם היא יכולה למנוע. אלא אומרת כמו אונס בשלמה היא כתיב ולא תהיה מדעתה. לגבי אונס היא יכולה לעצור, למה? כי כתוב ולא תהיה לאישה, זה מדעתה, זה תלוי בה. ואף על פי של אבא שלה יש לה כוח לקדש אותה, כאן היא יכולה לעצור. אלא אביה מיננה שיכול לעצור. אומרת הגמרא, אמר אביה שלא יהיה חוטא נזכר. זאת אומרת, שאם היא לא נאנסה, הרי אבא שלה יכול לעכב אותה, נכון? אז גם כאן, אז אבא שלה יכול לעכב אותה, שלא יעשה אותו. אז פתאום עכשיו שהיא נאנסה, אבא לא יכול להגיד מילה? אומרת הגמרא, רבא אמר, אז אביה אומר, למה אנחנו אומרים
שאבא יכול לעכב באונס, שלא יהיה חוטא נזכר. רבא אמר קל וחומר. ומה מפתה שלא עבר אלא על דעת אביה בלבד, בני ובן אבי יכולים לעכב, הרי מפתה רק עבר על דעת אביה, כי הוא הסכימה לו. בכל אופן, אתה אומר, גם היא וגם אביה יכולים לעכב, אונס שעבר על דעת אביה ועל דעת עצמה, לא כל שכן. אז הרבא אמר שמקל וחומר לומדים שאביה יכול לעכב. שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, רבא אמר כאביה. למה רבא אמרת קל וחומר ולא אמר כמו אביה שלא יכול חוטא נזכר? אומרת, כיוון דכמה שלם קנס, אף חוטא נזכר. זה לא נקרא חוטא נזכר, כי הוא משלם את הקנס, 50 שקל כסף. אומרת הגמרא, אביה לא אמר כרבא. למה אביה לא אמר את הקל וחומר של רבא? אומרת הגמרא, מפתה דאי מצי מעכב, אביה נמי מצי מעכב. אונס דאי הוא, סליחה, מפתה דאי הוא מצי מעכב, הכוונה, לגבי, זה אין קל וחומר, כי מפתה הוא עצמו יכול לעכב. הוא לא, האונס, המפתה, הוא יכול להגיד, לא רוצה להתחתן איתה, אבל לשלם 50 שקל, כסף. אבל לכן אביה נמי מצי מעכב. אונס דאי הוא לא מצי מעכב, לגבי אונס הוא לא יכול לעכב, אביה נמי לא מצי מעכב, גם אביה לא יכול לעכב. ולכן, מכיוון שכך, זה לא קל וחומר, לכן צריך את התירוץ שלא יכול אותה נזכר. ראינו עוד ברייתא אומרת הגמרא, תניא דאידך אף על פי שאמרו אונס נותן מיד, כשיוציא הוא, אין לה עליו כלום. אבל הכוונה היא כזאת. אף על פי שאמרו שאונס הוא נותן מיד, אבל כשהוא יוציא, זה תמורת הכתובה שלה, והגמרא מסבירה. שואלת הגמרא, כשהוא יוציא, ממה יצא מאפיק לה? אומרת הגמרא, מחלה, מה כשהוא יוציא? וכי יוכל לגרש אותה, כתוב, לא תהיה לשעה, לא יוכל לשלך כל ימה. אלא אומרת הגמרא, אמא כשתצא היא. הכוונה היא כזאת, אם היא תרצה להתגרש, והיא תובעת ממנו גט, הוא לא חייב לתת לה כתובה, כי הוא כבר, כשהוא קידש, לקח אותה, האונס הזה לקח אותה, הוא כבר נתן לה את הכנס. אין איזה 50 שקל כסף, זה יותר 200 זוז. אומרת הגמרא, מת, יצא כסף כנסה בכתובתה. הברייתא אומרת, שאם הוא מת, אז הכסף של הכנס זה תמורת הכתובה שלה. רבי יוסי בר יהודה אומר, יש לה כתובה מנה. אני בדי רבי יוסי בר יהודה, לא מה פתאום, הוא חולק בשתי הדברים, שיש לה כתובה מנה, בין אם הוא מת, בין אם היא התגרשה ממנו, והכל טוב ויפה, יש לה כתובה מנה. שואלת הגמרא, במה היא כמפלגה? מה המחלוקת בין רבי יוסי בר יהודה לחכמים? רבן סברא תמה, מה היא תקנו רבן הכתובה, כדי שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה? והיה לו מצי מאפיק לה. לא ברבן התגזרו כתובה, כדי שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. עכשיו, כאן הוא לא יכול להוציא אותה, אז למה לתת לה כתובה? ויוסי ברבי יהודה סבר, הנמי מצער לאדם רע לה, היא לא באה הנה לך. הוא אומר, סליחה, סליחה. נכון שהוא לא יכול לגרש אותה, אבל יכול להוציא לה את המיץ מהמעיים. ואז מלא, הוא יכול לגרום שהיא תגיד שאני רוצה להתגרש. ולכן, אם אתה, לפני שאתה מוציא לה את המיץ, אתה צריך לתת כתובה. אומרת המשנה, עונש שותה בעציצו, אמר לרבה מפרסקי לרבה שמכדה מגמר גמרי מהדדי, להמיל תנמי לגמרו מהדדי. הרי אנחנו למדנו שלומדים אונס ממפתה ומפתה מאונס, לומדים אונס מפתה מאונס שזה 50, לומדים אונס ממפתה שזה שקלים. אומרת, תלמד גם כן שמפתה גם כן נושא אותה בעל כורחה, בתור זרה שווה מה שנקרא. אומרת הגמרא קרא, מהור אמרנו לא לאישה, לא מדעתו. נאמר לגבי פיתוי, מהור אומר לא לאישה. הכוונה לא לדעתו, גם צריך את דעתו ולא רק את דעתה. קצת שותה בעציצו, אמר רב כהנא, אמרית לשמעת כמד רב זביד מן הרדיים. נהי תעשה ונדחה לא תעשה. למה אתה רוצה להגיד לי? הרי אנחנו אמרנו שאם היא זינתה, או אם היא ממזרת, לא, מדבר לגבי ממזרת. אם היא ממזרת, לא רב לה בישראל, אז הוא לא צריך להתחתן איתה לאישה. למה? הרי יש מצווה תעשה ולא תהיה לאישה, לגבי האונס, ויש מצווה, ולא תעשה, לא לשאת ממזר, ואנחנו יודעים, יש כל השוב, נושא, עשרה דחסו לא תעשה. אמר לי, איך אמרינן נתעשה ונדחה לא תעשה? מתי אומרים שעשה דוחה לא תעשה? גוד מילה בצרה, זה לא אפשר לקיומה לעשה, הכוונה היא כזאת. הרי לגבי, אם על הברית מילה נמצא צרה, ונאמר ישמר בנגע הצרה, ויש מצוות הזה של ברית מילה. עכשיו, אם לא תעשה את הברית, אם אתה לא תחתוך את הצרה, לא תוכל לעשות ברית מילה, אז אין אפשרות אחרת. אומרת הגמרא, דלא אפשר לקיום הלעשה. אבל אחר, אם אמרה דלא באינה מי איתה לעשה כלל, מסביר הזה רשי, שגם כן מלמדים אותה לומר איני רוצה. רוב הראשונים רוצים להגיד ללא. מכיוון שאין חיוב לשאת אותה לאישה בדוגמה, במקום שהאישה הזאת מתנגדת, אז זאת אומרת, יש אפשרות לא לקיים את המצוות עשה הזה לגמרי. אז אם במקרה כזה לא מחייבים אותה, במקרה כזה אין, לא אומרים את זה שעשה דוחה לא תעשה. אנחנו עדיין ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, אנחנו בעציצים עכשיו. בירושלמי נספקו, האם דיני שביעית נוהגים בגידולים שאינם גידולים תחת כפת השמיים, אלא גידלים בתוך הבית.
גם גידולים הגדלים בגינה ונמצאת, הנמצאת בקומת הקרקע המקורה בגג רצפת הקומה הראשונה. ויש מהפוסקים שכתבו להחמיר בזה ולנהוג בגידולים אלו קדושת שביעית. עכשיו אנחנו מדברים מה שגדל בתוך הבית. מה הספק בכוונת התורה שראה פסוק אחד אומר ושבתה הארץ, ופסוק שני אומר שדך לא תזרע שדה ולא בית. כאשר גידולים אלו אינם גדלים בקרקע ממש אלא בתוך עציץ, כתבו הפוסקים לחלק, כאשר העציץ הוא עציץ נקוב, כיוון שנחשב כקרקע ממש, כשהוא מחוץ הבית שייכים בו דיני שביעית מן התורה, אזי גם כשהוא עציץ זה מונח בתוך הבית, דינו כשאר גידולים הגדלים תחת קורת הגג, שמחמירים לנהוג בהם דיני שביעית, ולנה יפסק רצפת הבית, יבואר להלן. זאת אומרת ככה, לגבי אם זה בתוך הבית, יש מחלוקת, אבל אם זה בתוך עציץ, והעציץ אינו נקוב, אז אם זה עציץ נקוב, אז אפשר להתבלבל בין בפנים לבחוץ, ולכן אומרים לך שתשמור שביעית, אבל אם זה עציץ שלא נקוב, אולם כאשר עציץ אינו נקוב, כיוון שמן התורה אינו נחשב כקרקע, ורק מדי רבנן נוהגים בדיני שביעית, על כן כאשר הוא מונח בתוך הבית תחת קורת גג, המקל לעשות בו מלאכות אסורות גון זריעה, יש לו על מה לסמוך. אכן כאשר עציץ מונח תחת כיפת השמיים מחוץ לחלון וכדומה, אף כשאינו נקוב נוהגים בדיני שביעית מדי רבנן, קבוע לאל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.